חברים, כאן איתי בעוד סרטון חדש. היום יש לנו אורח בשם שילה. אתם מכירים אותו? בוא לדסטי. חברים, מה שלומכם? מה שלומכם? וואי, נו. עכשיו אני יכול להגיד לכם את זה. גם פתחתי ערוץ וואטסאפ חדש בשם רק עם פורטנייט. וגם נכון, הייתם שומעים מהרמקול שלי? כי הייתי מדבר מהשלט, אין לי רמקול. אז עכשיו החלטתי לדבר מהאוזניות. ועכשיו גם ככה זה קצת מפריע לי לשחק, בגלל שאין לי דיסקורד ואני עדיין לא גיל 13. אז זה לפעמים יוצא לי קצת עכבר, אז לא נורא. טוב, אנחנו נסתדר. כן, אפשר להסתדר ככה, זה לא משהו עכשיו כאילו אני חוטף בן באמצע המשחק. וואו, גרפלר! יואו, תביא לי אותו. יואו, מה יש פה? תראה! יואו, עוד אחד! מה זה הקו הזה? אני מהיר בטירוף! מה זה? הייתי הרגע מהיר בטירוף. מה זה מהיר בטירוף? יואו, מה זה? מה זה? יואו, אתה לא יודע איפה אני, מה זה? מה קורה כאן? איזה תקן מצא לי! אחי, מה זה? מה זה? בוא לפה! נכון, גם לכם אין שמץ מה הולך פה? תסתכל איזה, תסתכל! מה? יואו, אני יכול את זה? זה מטורף, אתה אומר לי שאתה רוצה את זה? יש לי גם גרפלר אפילו. וואי, כן, הגרפלר הוסיפו, אתה יכול להביא לי? בוא, אתה היית במשחק שהיה? אתה היית עם גרפלר, אני לא. אתה כן היית, אל תשקר. מה, אני לא הייתי. נו די, בבקשה תביא. זה בשביל הסרטון, נו מה, אתה יודע, אנחנו בסרטון, זה כזה, אתה יודע. נו תביא גרפלר אחד, יש לך 2. אין, יש לי אחד. טוב ככה, אבל זה עם 11. מה זה משנה? פשוט אני צריך את זה לסרטון. give me גרפלר. וואי, רק רוצה את הסנייפר. וואו. אם רוצה סנייפר, אז יבוא, אם ככה אתה רוצה את זה. יש לי את זה בכחול. וואו, אם אתה לא מביא לי את זה עכשיו לפה, אז אתה לא מביא לי. כמה לוט. איזה לוט. רגע, נראה לי מישהו מתקשר אליי. טוב, תחזור אליי. לא, ניתקתי לו. וואי, תקשיבו חברים. לא, הוא שלח הודעה עכשיו בקבוצה. וואי, זה עד מקיק. בוא נחתום אותו. אני אדפוק לו סנייפ, אל תדאג. מה, אין לי כדורים! מה, אתה מביא לי את זה בלי כדורים? איפה הבוט הזה? הנה הוא! יש לו טקטיקל, טקטיקל זה מטורף, וזה קשה לא, רגע, מה קרה? 1 HP! הבן אדם הוא 1 HP! הוא 1 HP! אני אומר לך 1 HP! הוא 1 HP! 1 HP! לעשי את הרמקול. תשמור לי את הגרפלר. יואו, לך לראש הענק הזה, לך תרים אותי קודם ואז נלך לראש הענק הזה. יכול להיות שיצא לנו סנייפר. לא. כן, אכפת לי. אם אתה מבזבז לי הכל, אתה אוכל בן. 11, עד 11. טוב, לא סתרש. אבל למה לא בניתי בוקס? למה לא בנית? מה זה משנה?
בבקשה. אוקיי, תוריד לי את הגרפלר. מה אני אעשה עכשיו עם פיסטול? פיסטול אפור. הנשק הכי טוב במשחק. אתם קולטים? חברים, עכשיו אני אנסה לעשות שאפשר לעשות תגובות. אני מנסה, זה לא... יואו, יש שם אנשים. יואו, סטינקס! אני בא! מה אתה יורד בי? מה יש לך? זה אני. אתה מוביל אותי, מה אתה לא מבין? הוא ריפט. שמע, זה מוביל אותי, מה אתה רוצה? אם אתה נוגע לי באנטין כי אתה אוכל בן. תודה על שכון. טוב, גם... נו, באמת, אבל... מה זה? טוב, בוא נשים ריפט, שמתי ריפט. בוא לפלזן. מה, את מתבלבלת ריפט? כן, מה זה משנה? לא, כי ריפט יש הרבה, אנחנו צריכים לבלבל ריפט לא, גם אין לי מקום לזה. טוב, בוא לפה. טוב, יש אבל שוקואים, זה גם מקסיל. יואו, תראה מה יצא לי! יואו, אחי, אתה יודע שיש בזה שיטה? אפשר לעשות עם זה שיטה? תביא לי כדורים ל-RPG. אין לי. נו, די, אתה בטוח שאין לך? יש לי רק 3. מה אתה רוצה ממני? לשנות מי זה? טוב, בוא נחפש פה פשוט לוט. למרות שזה מקום עם מיליון לוט. אין סוף לוט. פעם. יש לך שוטגן? פעם. זה שוטגן. כן. תכלס. היי יואו! עוד פה מכונה. יואו, כחול! רק דיברנו על שוטגנים, יצא שוטגן. סליחה על הרעש מהאף שלי, אני פשוט מצונן. יואו, הזון מגיע, מה זה הזוניזון הזה? יואו! אני לא לוקח את זה אבל. לא! זוניזון בא! זוניזון בא להרוס את העולם. יואו, אתה לא יודע איפה אני. בוא תראה איפה אני. מה? איך אני גם לשם? עם הגרפלר. גרפלר. יואו, ראית איך יצא לי את ה-RPG? אוקיי, השגתי טיפה כדורים. יש לך מיני להביא לי? וואלה, לא, אין לי כלום. יש לך פטריות. יש לך פה פטריות, הנה. וואו, אחי, אני לא יודע אפילו איך לדעת בפטריות. סתם. נו! איפה יש עוד? אני רעב. גם במציאות. איזה בן אדם? יכול להיות. יואו! זה גם יואו! מצאתי עוד משהו חדש. מה? תראה. חכי, אני מסמן. אין לי שמץ מה זה עושה. מה זה? יואו, מה זה? זה עושה בייס. זה עושה בייס ענק. וואי, אני מכיר את זה. וואי, נכון. ואז נראה לי יותר לך מתנות אם אני לא טועה. לא, זה לא עם המתנות. מה הקשר? זה לא זה. אם זה היה עם המתנות אז הייתי יודע. לא הייתי שואל אותך מה זה. למרות שאתה לא צריך להגיד לי מה זה, כי אני... יואו, אני חייב את זה. תודה. פטישי!
נכון, הרי שהיה מלפני כמה סרטונים. אז אני והוא קוראים לזה פטישי. קוראים לזה פטישים, אבל אני קורא לזה פטישי. אני יכול לקרוא לזה טיטי. וואלה, אבל זה גם חדש, פעם. מי זה? הלו? אנחנו ג'נה. כן, דבר איתו. מאיפה אני יודע? רגע, מה זה באמת יש לרמקול? סד? מה זה השם הגרוע הזה? סד, מה זה השם הזה? יואו, תפוחים! מצאתי תפוחים! קח אחד, אני לא צריך. לא רוצה את התפוחים האלה. זה מביא HP. יואו, מה זה שם? יואו, נגמר לי הגרפלר, איזה באסה. מה זה הדבר הזה? מה זה הדוב הזה? מה? וואי, יש פה לידי ריפט, רוצה לבוא? לא מאמין, אנחנו ב-11 דקות שידור. טוב, אז חברים, מה שקרה, חזרנו, תראו איזה לוט יש לי, סקאר ישן הוא גנב לי, רק אומר לכם, הוא גנב לי. נגיד, פאמפ כחול, פטישי, ואת הדבר הטוב מהכל. תראו מה זה הדבר היפיוף הזה. טוב, בגלל שאני גבר כך פטישי, אפילו שאני אוהב את הדבר המטורף הזה. מה? איפה זה? מה זה? זה? כן, זה מטורף. הנה אנשים. איך אני אגיד לא רוצה את זה? אני פוגע על בן אדם עם הטיל. יואו, פגעו, בואו 1 HP אחד. שמה, בן אדם שהוא 1 HP. אוקיי, גם פה. וואי. זה יכול לברוח. יואו, יש להם גם את הטיל, בוא לריפט, יש פה ריפט. אחי, אני מת. יואו, איזה מזל שמות. לא, מצאתי ריפט. לא, אני לא יכול. אני אומר לך שאני לא יכול. אני הרמתי אותך, תראה מה ככה. שמע, אני לא יכול. יש להם גם את הטיל המשתגר. מה? תראה מה הם בנו פה. מה אני רואה? וואי, הוא נפל, ראית את זה? וואי. יואו. אוי ואבוי. הנה, שמע, אתה יכול להרים אותי, אתה יכול לקחת לי את הקר, אתה יכול. לא נראה. אני אתן לך שוקואים. הנה, אני אתן לך שוקואים. יואו, ראיתם איזה... יואו, אם הייתי הורג אותו, אז זה היה קליפ, תודה. מאוד אותך. לא, אם הייתי הורג אותו, אז זה היה קליפ, תודה. גם נכון. טוב, יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.